כן אדוני, לאן בבקשה? אני, החוק הצרפתי, מיסי אמסלם מזמין אותי היום. החוק הצרפתי, מצטער, קיבלתי הוראה מכחלון ובנט, אני לא יכול להכניס אותך. כחלון ובנט, אבל אני וביטון ככה, אנחנו, הוא מבטל דיון אם אני לא נכנס פה היום. תשמע, אם היום אני אבוא לקראתך ויתן לך להיכנס, מחר יבוא לי החוק להתיישבות בצפון, וגם לא יראי יקצה להיכנס, ויהיה פה בלגן, וזה לא מתאים. תבוא עוד כמה שבועות, נראה עד אז, עכשיו אני לא יכול להכניס אותך. כמה שבועות, אני צריך לבגט כזה ארוך כמה שבועות, נו באמת. כחלון אבל, פה. יש פה כמה צירים. קודם כל יש את החוק הצרפתי. ראש הממשלה אומר, אני בכלל לא רוצה אותו. ביטן אומר לבית היהודי, אני אלך להצעה פרטית. אלקין ושטייניץ נוזפים בביטן, אומרים לו, אתה מלבה את האש בקואליציה. אני מראיין את השר אלי בן דהן, אומר, אני תומך בחוק הצרפתי, ואני מתנגד לקציבת כהונות ראש הממשלה. אני לא יודע. הוא אומר, אני תומך ככה, אני לא תומך ככה. בקיצור, הרבה סמטוחה, הרבה בלגן על חוק, שאני בספק גדול אם יעבור בכנסת. אוקיי, אז אני אתחיל מהסוף. קודם כל, אין שום סכנה ממשית לקואליציה. היא לא תתפרק ולא יעונה לה שום רע בגלל החוק הצרפתי. אז מה קורה? פה סתם אוהבים לריב? זה אני מוכנה לומר ברמת ודאות גבוהה. עכשיו, הצעה פרטית כנראה לא תתאפשר כאן, משום שעל פי חוות הדעת המשפטיות שכבר הספיקו להינתן בעניין, זה משהו שחייב לעבור בחוק יסוד, ועל פי ההסכמים הקואליציוניים אנחנו יודעים ש... אין אפשרות לחוק יסוד שיעבור בחקיקה פרטית. אבל, ואמרתי את זה הראל כאן לך בשבוע שעבר, בתחילת מושב החורף של הכנסת, שאני שמחה שהליכוד התחיל את המושב הזה עם גב זקוף, ושנמאס לי לראות איך החברות בקואליציה, קואליציה כל הזמן סוחטות ומחזיקות קצר. אני אוהבת את הקרב שרירים הזה, ואני חושבת שביטן אסור לו לוותר, הם צריכים ללמוד שלא ייתכן שתמיד הליכוד, שהוא החברה הבכירה בקואליציה, הגב הזקוף שלהם קיבלו פריצת דיסק כבר. אני פה משהו, אני אומר לכם את האמת, אני מבולבל לגמרי, משהו פה לא ברור. יושב ראש הממשלה ואומר, אני לא צריך את החוק, לא רוצה את החוק, אל תעשו לי טובות. עכשיו הוא אומר. ואיך שאומרים, בתוך כדי דיבור, אתה מכיר את המושג הזה, בתוך כדי דיבור, הוא אומר לביטן, תמשיך להריץ את החוק. ואני לא מבין מה הולך פה, תחליט. אתה רוצה את החוק, אתה לא רוצה את החוק. אני יודע דבר אחד, שראש הממשלה כל הזמן צועק. מאיפה אתה שאומר לביטן? שמעת אותו אומר לביטן? לא. זה מה שביטן בעצם אומר. לא, נראה לך שחודש שלם ביטן מריץ את זה בלי נתניהו. כן, סתם, על דעת עצמו. נתניהו לא השיג אותו בטלפון כדי להגיד לו, זה לא מעניין אותי. אני יודע דבר אחד, אין כלום, לא היה כלום ולא יהיה. אבל ראש הממשלה אמר, בכל מקרה החוק הזה, החוק הזה לא, החוק הזה, אלא אם כן, אני, החוק הזה לא משחרר את ראש הממשלה מהחקירות שקיימות. אלא אם כן, ראש הממשלה החליט שהולכים לבחירות, והוא מחפש כל תזקה שבעולם כדי להגיע לפיצוץ. אז הוא יקבל פיצוץ. מה, זה תרלול לא נורמלי, אתה הולך לשנוץ, אתה קם מהשנת צהריים שלך, פתאום אתה שומע, יש חוק צורפתי. חיים טובים יש לך, קלמן. מה זה? לא אני, אלה ששונצים. כן, אלה ששונצים. בבניין, בעבודת הבניין, אין שנץ. אתה רק מברר מה זה חוק צורפתי, משהו מתהווה, למחרת הבוקר אומרים לך, תקשיב, אנחנו מתאבדים על זה. אחרי יומיים אומרים, אנחנו על זה נפיל את הממשלה, אחרי שלושה ימים בא נתניהו אומר, אני בכלל לא. מה עכשיו, פתאום? עכשיו הרי ברור לך, נו באמת, אנחנו כן. לא, אין אף אחד שחושב שנתניהו לא רצה את הקידום של הדבר הזה בחודש האחרון, כי אחרת הוא היה יכול להגיד לביטן, שמע אחי, עזוב את זה, נכון? לא אמר לו את זה. פליישמן, כן. כמו שאומר כאן הרבה, תן לי גם אינסייט על הבית היהודי, מה הם רוצים פה. נתניהו, הוא הגיע מאוד מוכן לאחרי החגים, אבל במקרה הזה אני חושב שהוא הגיע יותר מדי מוכן לאחרי החגים. דיינו. והכל התבחבש. תראה, הבית היהודי פה במצוקה קצת, כי שבוע שעבר היה שבוע מצוין לנפתלי בנט, אבל בסופו של דבר הבית היהודי מחזיק גם את תיק החינוך וגם את משרד המשפטים, ששניהם נמצאים עכשיו בדיוק בהתנגשות על הדברים הכי חשובים לבית היהודי. והבית היהודי, נפתלי בנט ואילת שקד, לא מצליחים לייצר לא הישג ימני, ואפילו לא שום אירוע שבו הם ידרשו משהו מראש הממשלה ויקבלו אותו. אני הייתי מציע להם, פוליטית אני אומר, כן? כן. תתמקדו בבגץ, פסקת ההתגברות, עזבו את כל היתר, החוק הזה הרי לא יעבור, סתם תרלול של כולם פה. אוקיי.